שלום רב לכולם, ברוכים הבאים שוב. היום אנחנו הולכים לעסוק באחד הנושאים היותר מורכבים, אבל יותר כיפים וחשובים בפרויקט גמר, הלא הוא עבודות האפר. אז בואו נראה איך מטפלים בעבודות האפר שלנו בפרויקט. אני מתריע מראש שאנחנו כנראה נצטרך קצת ראייה מרחבית הפעם, אבל נתגבר על זה. אז בואו נראה איך תוקפים את הדבר הזה. עבודות עפר. אוקיי, אז הכנתי לנו כאן כמה דברים יפים. אז קודם כל, יש לנו גם את האוטוקאד שאני הולך להדגים עליו, וגם מסמך PDF ממש יפה שהכנתי לאחרונה. אוקיי, אז תכף ניגע בזה. מצוין. אוקיי, אז בואו נראה מה עושים. אז, זוכרים את התוכנית העמדה שלנו, כן, מה שהכנו בהתחלה, בזמן הגשת ההצעה. עכשיו, יש פה קצת קוסמטיקה שנצטרך לעשות לתוכנית העמדה, אבל לפני שנעשה זאת, חשוב לזכור כמה דברים. אוקיי, אז בדף הראשון שהכנתי לכם כאן, רשום הערה שאפילו ולא סתם צבעתי אותה באדום. יש לעבוד על תוכנית העמדה, אשר אושרה על ידי המנחה בלבד. זאת אומרת, אתם עובדים על התוכנית העמדה המקורית, הטופוגרפיה המקורית. אתם לא נוגעים בשום קו גובה, חס וחלילה, חס ושלום, לא מזיזים את המבנה מטר לפה, מטר לשם, לא, המידות האלו שהיו בהתחלה, לא נוגעים בהם. לא נוגעים בכלום. הפרויקט, יש אמת אחת בפרויקט הזה, ועליה עובדים. אתם לא יכולים לשנות פה, ובנושא אחר להזיז קצת לכאן, ובנושא אחר לעשות קצת שם. זה לא עובד כך, לא נוגעים בזה. אני לא סתם מדגיש את זה, כי זו טעות נוראית. מי שיגע בתוכנית העמדה שאושרה פשוט מאוד, או יעבוד לשווא, הוא יצטרך להכין הכל מחדש, אז חבל. זה למה אני כל כך דרמטי לגבי השורה הזאת. אוקיי, בואו נראה. אז אחרי שראינו את השורה הראשונה, שורה השנייה. לגבות את תוכנית העמדה המקורית. לא יודע מה יכול לקרות, תגבו את זה, ולא רק בדיסק-און-קי, תגבו את זה בענן, תשלחו למייל של עצמכם, למייל של מישהו אחר, לא יודע מה, העיקר תגבו את תוכנית העמדה. בכללית, כל התוכניות שלכם. אוקיי, לגבות את תוכנית העמדה המקורית ולהכין אחת חדשה לצורך עבודות עפר בלבד. אוקיי. אז אנחנו קודם כל נגבה את תוכנית העמדה ונכין אחת חדשה, אבל לא סתם. יש לחלק את קונטור המבנה לתקרת מרתף, חצר אנגלית ואזור רצפת קומת קרקע, ולרשום ליד את כמות המר של כל אזור. אז כמו שאתם רואים, מתחתי לכם חץ, כדי שתראו למה אני מתכוון כל פעם. אז פשוט מאוד בואו נראה את זה באוטוקאד. אוקיי. אז זאת הכוונה. בקונטור של העמדה שמנו שם בדרך כלל את קומת קרקע אדריכלית. לא רואים עכשיו את כל מה שאני מראה. אז מה שאני התכוונתי, אתם לוקחים את תוכנית העמדה המקורית, מגבים אותה, עושים אחת חדשה, ובמקום הקונטור של קומת קרקע שהיה לכם, שאנחנו נצטרך אותו בהמשך דרך אגב לתוכנית ארגון אתר, במקום הקונטור הזה, מה שאנחנו נצטרך הפעם זה להחליף אותו בקונטורים שונים. קונטור של תקרת המרתף, קונטור של חצר אנגלית וקונטור של רצפת קומת קרקע. אם הייתי מסתכל במבט על מה הייתה כוונתי, פשוט מאוד. יש לנו את תקרת המרתף, יש לנו רצפה
כלשהי בקומת קרקע, אני מזכיר לכם את ההבדל בין תקרה לרצפה, מתחת לתקרה יש קומה, יש מגורים, יש תפסנות תחתית, מתחת לרצפה אין כלום, יש בטון רזה קרקע ואדמה מתחת. אז זה ההבדל בין תקרה לרצפה. אז אנחנו רוצים לראות קונטור של התקרה במבט על, קונטור של הרצפה, לחלקכם יש רצפה, סתם רצפת בטון שמונחת לצורך חצר, לחלקכם פשוט מאוד קומת קרקע יותר גדולה מהמרתף, אז בהכרח יש לכם רצפה בקומת קרקע, ועוד קונטור של הרצפה של החצר האנגלית, גם מאוד חשוב להראות את זה, תכף תבינו גם למה חשוב להראות את הדברים האלו. אוקיי, אחרי שהבנו את זה. 3. לציין את גובה 0,0 ומתחתיו את מפלס תכנון סופי. אוקיי, אז לציין בכל מגרש את ה-0,0, אני מזכיר לכם, לא להשתמש בכל דבר בפרויקט, לא בצבע ורוד, ולא בצבע צהוב, ולא בתכלת, ולא בכל צבע שהוא בהיר. למה? אחרי זה בהדפסה לא יראו כלום. אז להשתמש בצבעים כהים, כתום, כהה, אדום, כהה, כחול, כהה, דברים כאלו, שחור כמובן. אוקיי, מה זה מפלס תכנון סופי? אוקיי. בואו נבין קודם כל מה המצב הנתון אצלנו. המצב הנתון אצלנו שיש לנו קרקע טבעית ואנחנו צריכים לטפל בה. מה הכוונה לטפל בה? אנחנו צריכים לפלס את כל המגרש למישור אחד. מה זה המישור הזה? מפלס תכנון סופי. ככה אנחנו נקרא לו בפרויקט, מפלס תכנון סופי. זה בעצם היעד שלנו. עכשיו, אין בעיה. הבנו בתיאוריה מה זה, אבל איך עכשיו בפרקטיקה? אז בואו נראה. בפרקטיקה. אז יש לנו, בואו נראה, הנה אחד לכם פה גם חתך יפה. נגיד, בואו נתחיל במגרש שהוא הכי פשוט להבנה, מגרש שהוא בחפירה. זאת אומרת שהוא לא במילוי ולא משולב, נטו בחפירה. אז מה קרה במגרש שהוא בחפירה? האדמה, הנה, ככה נראית הקרקע. גבוהה מעל היעד שלנו. היעד שלנו, אמרנו, זה מפלס תכנון סופי. אבל איפה הוא המפלס תכנון סופי? זאת אומרת, לאיזה מישור אנחנו רוצים להביא? מה זה המישור הזה? ל-0,0? מה פתאום? תחשבו שכל הפיתוח שלנו בגובה של ה-0,0. אז אם זה יקרה, מה יקרה בגשם הראשון? יפה, כל המים לתוך הבית שלנו. זאת אומרת, היעד שלנו שהמפלס תכנון סופי יהיה נמוך יותר מה-0,0. אז איפה הוא? בואו נראה. פשוט מאוד. למי שיש רצפה בקומת קרקע, שזה לרובכם המוחלט, אז אנחנו נשאף שהמפלס תכנון סופי יהיה כאן במסגרת הפרויקט מר. אם זאת הייתה רצפת בטון, ומתחת היה לי בטון רזה, ומתחת לבטון רזה היו לי ארגזים, אז המפלס תכנון סופי יהיה בדיוק מתחת לארגזים. פשוט. זה היעד שלנו, אנחנו עכשיו הולכים ליישר את כל המגרש. שימו לב, לא להתבלבל במה שאני אומר, יש מבנה ויש מגרש, אני מדבר על המגרש עכשיו. אנחנו הולכים ליישר את כל המגרש עד מפלס תכנון סופי. מדהים. בואו נראה איך עושים את זה. אחרי שבאנו מה זה מפלס תכנון סופי סוף סוף. אוקיי, אז אין בעיה. רשמתי לכם בהוראות לציין את מפלס תכנון סופי מתחת ל-0,0. אבל אוקיי, איך מחשבים אותו? פשוט. אני מציע לכם להתחיל להכין חתך. בדפי ההוראות רשום את כל הכללים איך להכין חתך. אני המלצתי שם להעיף את קומה א' שממש לא רלוונטית בעבודות עפר, להשאיר את קומת קרקע, להשאיר את המרתף, ותזכרו, כשאתם מכינים דברים להדפסה, הכל צריך לצאת קרי, אז מבחינתי זה כל מה שרלוונטי בערך, כל מה שמופיע כאן. אוקיי, אז דרך אגב, אין לכם חתך כזה מושלם, כמו שאני יצרתי אותו כאן, אתם צריכים לייצר אותו לעצמכם, זאת אומרת, להוסיף באוטוקאד ארגזים בטון רזה וכו'. אז בואו נראה, הנה המפלס תכנון סופי. הנה הוא. ואני עשיתי פה
מה שעשיתי כאן זה רק לצורך ההמחשה בלבד, אתם לא חייבים לחכות אותי. אז אני ראיתי כאן בכאילו את הגובה של הקרקע הטבעית. אוקיי. אחרי שהבנו לאיפה אנחנו רוצים להגיע, מה היעד שלנו, שזה מפלס תכנון סופי, זאת אומרת, אני רוצה ליישר את כל המגרש לגובה הזה. ככה, מישור, יפה. אני רוצה ליישר את כל המגרש למישור הזה, מפלס תכנון סופי, שזה מתחת לארגזים. אבל אין בעיה, הבנו מה היעד שלנו, אבל איפה אנחנו נמצאים כרגע? מה הגובה של הקרקע הטבעית? בואו נראה איך אנחנו יודעים את זה. הקווים האלו נקראים קווי גובה. שימו לב, הם מתארים את הגובה של הקרקע הטבעית. כן, מתארים את הגובה של הקרקע הטבעית. מה המספרים האלו מייצגים? הם מייצגים את הגובה של הקרקע מפני הים. ים התיכון כמובן. הגובה של הים הוא 0 מוחלט. זאת אומרת שהקו גובה הזה הוא בגובה 36.5 מטר. מטר מפני הים. אוקיי, בסדר. הבנו. מה זה אומר? זה אומר שהקו גובה הזה לכל אורכו, זאת אומרת, בכל נקודה על הקו הזה, הגובה הוא 37 מטר מפני הים. אוקיי. עכשיו יכולים להקשות, וזאת שאלה שבדרך כלל שואלים בהגנה האמת. מה הגובה אז? מה הגובה יהיה פה? בנקודה הזו. אז הכנתי עוד איזשהו דף הסבר. בואו נראה. הנה. אם יש לי, הקו גובה הזה הוא 36.5 מטר מפני הים, והקו גובה הזה הוא 37 מטר מפני הים. אז שאלו אותי מה הגובה בנקודה הזו. רגע, אני אשתיק את הוואטסאפ. אוקיי, עכשיו שאלו אותי מה הגובה בנקודה הזו. אז פשוט מאוד. אם הגובה כאן הוא 36.5 והגובה כאן הוא 37, ויש לי נקודה שהיא בדיוק בין שני הקווים האלו, אז הגובה בנקודה הזו יהיה בדיוק ביניהם, זאת אומרת 36.75. כי מעל זה 36.5 ולמטה 37. אוקיי. אם אומרים לי, אין בעיה, אז מה הגובה בנקודה הזו? אז אני רואה שהנקודה הזו היא הרבה יותר קרובה ל-36.5 מאשר ל-37. אז הייתי אומר כאן אולי 36.6. עכשיו, אין בעיה שתעשו בעין פחות או יותר, אני גם אסביר למה, כי ה-GPS נותן לנו בסופו של דבר את כל הלוויין, נותן לנו את כל הקווי גובה וכולי, אבל זה לא בהכרח שיש כאן איזשהו שיפוע אחיד, זה לא אומר את זאת. לכן, אבל במסגרת הפרויקט גמר אנחנו מניחים שכן, וכך גם מתבססות השאלות בהגנה, אז מבחינתכם, כן, יש פה שיפוע אחיד. אין בעיה. עכשיו, אם אתם לא רוצים לפי העין, או שאתם לא סומכים על העין, לא יודע מה, ואתם רוצים לדעת במדויק, אז הכנתי לכם פה איזושהי נוסחה, שלפיה אתם יכולים לדעת במדויק מה הגובה בכל נקודה. אז יש לנו את הגובה, נגיד, בנקודה הזו. איך אנחנו מוצאים אותה במדויק הפעם? אז זה פשוט מאוד, אני מותח קו מידה מכאן לכאן, ועוד קו מידה מכאן לכאן, ומותח עוד קו מידה לכל זה. ואז פשוט מאוד, הנה,
רשמתי לכם את ההוראות, אני עושה יחס הקו מידה הקטן לחלק לקו מידה הגדול, קיבלתי 0.3. 0.3 זה כאילו מדמה 30% מכל הקו מידה הזאת. הקו מידה הזאת הוא כמובן, פה הוא בסנטימטרים, זה אומר שיש לי כאן, אבל הקפיצה בין שני הקווי גובה היא חצי מטר. אז בואו נראה, אז 30% מחצי מטר, זה יוצא 0.15 מטר. זאת אומרת שמהנקודה הזאת התקדמתי 0.15 מטר. ואז אני מוסיף ל-36.5 ועוד 0.15 מטר, זה אומר שהגובה בנקודה הזאת זה 36.65 מטר. את כל הסיפור הזה המחשתי לכם כאן במבט צד, למי שרוצה יותר לראות בעין איך זה נראה. טוב, אז ככה מוצאים נקודות גובה. אז למה עשינו את כל זה? פשוט מאוד. אנחנו צריכים להבין מה הגובה של הקרקע. למה אנחנו צריכים להבין את זה? כי הבנו לאיפה אנחנו רוצים לחפור, אבל לא הבנו מאיפה אנחנו רוצים לחפור, באיזה גובה אנחנו נמצאים. עכשיו, תבינו, עבודות עפר, וזה למה אמרתי שצריך ראייה מרחבית, זה לא, אין פה דו-ממד, זה תלת-ממד, כי יש לנו כאן בעצם מגרש עם גבהים משתנים. לכן אני לא יכול לתפוס איזושהי נקודה ולהגיד, הנה מפה אני חופר, זה לא עובד ככה. אני אצטרך לעשות ממוצע גבהים, על מנת, אם הייתי רוצה להסביר זאת הכי נכון, על מנת למצוא את הגובה הכי מייצג, הכי נכון, כדי להגיד שממנו אני מתחיל לחפור. אז אני צריך לעשות ממוצע גבהים. איך אני עושה ממוצע גבהים? אני מוצא נקודות גובה, כמו שלמדנו לפני שנייה. אני מוצא נקודות גובה לכל פינה במגרש. הנה 1, 2, 3, 4. עושה להם ממוצע, ואנחנו כבר נכנסים לטבלת האקסל. אז בואו נראה איך היא נראית. הנה טבלת אקסל. נראה קצת מפחיד, אבל בסדר. נתגבר על זה. הנה הטבלת אקסל שלנו, והנה, מכניס את כל נקודות הגובה, 1, 2, 3, 4, ובעצם מוצא ממוצע לארבעת הגבהים האלו, ולאחר מכן, אוקיי, קודם כל הבנו שמצאנו ממוצע גבהים, הנה. לקחנו 4 נקודות, הממוצע שלהם זה 36.93 מטר מפני הים. זה לכאורה הגובה הכי נכון להתחיל לחפור ממנו. בואו נראה איך זה נראה בחתך עכשיו. אז הנה, עשיתי לכם כאילו, זה לא באמת, כי זה גם לא דו-ממד, זה תלת-ממד, אבל עשיתי בכאילו לצורך ההמחשה. מי שרוצה מוזמן לנסות לחכות אותי, אבל בפרויקט שלו, אבל בעניין הזה, אבל זה מבחינתי הדבר היחידי שהוא לא חובה, מה שהראיתי כאן מבחינת הקו הזה שמראה בדיוק איך הקרקע הטבעית נראית, פחות או יותר. אז הנה הנקודה הכי נמוכה במגרש, 36.5, אז מבין ארבעת הנקודות האלו, אכן זאת הנקודה הכי נמוכה, והנה הנקודה הגבוהה במגרש, 37.41, אז מי שלא מאמין, הנה, זאת אכן הנקודה הכי גבוהה מבין ארבעת פינות המגרש, אז כאילו מתחתי פה איזשהו קו מהנקודה הנמוכה לנקודה הגבוהה. שתבינו למה עשיתי ממוצע. עכשיו עשיתי ממוצע ל4 פינות של כל הקרקע הזאת, והגעתי ל-36.91. הנה, 36. פה רשום 93. זה היה צריך להיות 91.
טוב, אחרי זה אני אתקן את זה. בואו נתקן את זה עכשיו. וזה צריך להיות 36.93, וזה מן הסתם... אוקיי, מה זה חיסוף? חיסוף. אז קודם כל, עשינו ממוצע קרקע טבעית. הנה, אתם רואים, הקו הזה הוא כאילו נופל באמצע של כל השיפוע הזה. אבל אני לא יכול להתחיל לחפור לכאורה, הנה, ואז אני אומר לעצמי, הנה הגובה הכי נכון לחפור ממנו, מהקו של ממוצע קרקע טבעית עד מפלס תכנון סופי, שזה היעד שלי. זה לא נכון להגיד את זה עדיין. למה? כי הקרקע שאני רוצה לחפור אותה, סיכוי טוב מאוד שאני ארצה להשתמש בה למילוי חוזר. וגם אם אי אפשר להשתמש בה למילוי חוזר, אבל זאת קרקע טובה, אני ארצה לפנות אותה למקום שפך מאושר, כי זה שווה כסף הדבר הזה. אז פשוט מאוד, וגם יש מה לעשות עם קרקעות טובות. אבל אנחנו יוצאים מנקודת הנחה בפרויקט גמר שה-20 סנטימטרים הראשונים זה זבל. ולזה נקרא חיסוף, לזבל הזה. עכשיו תראו, אני לא יכול לחפור, תחשבו עכשיו שופל מגיע, אני לא יכול להגיד לו לחפור את הכל ביחד, למה? כי אז הוא מערבב זבל עם קרקע טובה, הלך עלינו. לא. ולא רק זה, גם כשנחזור לכתב כמויות תכף, אתם תראו שזה סעיפים שונים. אז קודם כל, אני מגלח 20 סנטימטר שלהם נקרא חיסוף. אז מה זה אומר? זה אומר שבפועל אני נמצא כאן. אני נמצא כאן, נכון, עשינו ממוצע קרקע טבעי, נכון, זה היה הקו ממוצע שלנו, אבל אחרי 20 סנטימטר חיסוף אנחנו בעצם נמצאים כאן. אז בואו נראה את זה. אז עשינו ממוצע קרקע טבעי. בואו נעשה שנייה למצוא את ה... פשוט כל כך הרבה מספרים, בגלל זה לא ראיתי את זה. פה זה טעות של כלום, כן, אבל שיהיה מדויק. 36.7, 36.5, זה גם חשוב לי, תדעו גם לבדוק את עצמכם. 36.5, 36.7, 37.1, 37.41. אוקיי. 36.7, 36.5, 37.1, 37.41. 37.1, 37.41. אוקיי, זאת אומרת הטבלה היא זאת שנכונה. מפלס 0.0 הוא 36.5. קודם כל, הנה החיסוף, הורדנו 20 סנטימטר. מפלס 0.0, כל אחד שירה מה 0.0 שלו, 36.5. מפלס תכנון סופי. איך הגעתי לזה? איך ידעתי שאני יורד 65 סנטימטר, אם שמתם לב, זה 65 סנטימטר, מתחת ל-0.0? אז קודם כל אני מצא לכם, כמו שעשיתי כאן, פשוט להראות כמוני, איך הגעתם ל-65 סנטימטר. אז בואו נראה איך אני הגעתי בדוגמה הזו. פשוט מאוד. שימו לב לחתך שלי כאן. הרצפת בטון שלי היא כבר בגובה מינוס 0.2. הרצפה עצמה היא בעובי 20, הבטון רזה בעובי 5, הארגזים בעובי 20, ואני רוצה להגיע לכאן. אז אם הייתי משווה ל-0.0, סימן שהייתי צריך לרדת בסך הכל 65 סנטימטר, וזה מה שהראיתי באקסל, הוכחת מפלס תכנון סופי. דרך אגב, אתם בטח שואלים את עצמכם, רגע, מה עם הקורה הזאת? אז פשוט מאוד, הקורות האלו, או שאנחנו עושים להם חפירה נקודתית, אבל במסגרת הפרויקט גמר, אנחנו פשוט נגיד שהחפירה הנקודתית כלולה במחיר של קורות יסוד. אפשר גם להגיד שזה כלול במחיר של הארגזים או של הבטון הזה של הקורות יסוד, כי זה לפני, אבל ממה שנהוג, מה שאני רואה בדרך כלל במכרזים, זה שמכניסים את זה דווקא לסעיף של הקורות יסוד. אוקיי.
אז ראינו איך הגענו שהמפלס תכנון סופי, שזה היעד שלנו, יעד חפירה שלנו, כל המגרש הולך להיות מישור לפי זה, הוא 65 סנטימטר מתחת ל-0,0. אוקיי, מה הגובה חפירה? 88 סנטימטר. אוקיי, אז כן, אז זה 88 סנטימטר, ונראה לי שזה התיקון האחרון כאן. 88 סנטימטר גובה חפירה, איך הגענו לזה? יפה. ממפלס לאחר חישוף, עד מפלס תכנון סופי, זה 88 סנטימטרים, 0.88 מטר. דרך אגב, כדאי שתתחילו להתרגל לעניין של גובה אבסולוטי לעומת גובה מפני הים. הגובה של ה-0,0, 0,0 זה פני ריצוף של קומת קרקע, בבית הזה הוא 36.5, הגובה שלו הוא מפני הים. זאת אומרת שמינוס 0.65 זה 65 סנטימטרים מתחת ל-0,0. אז זה אומר שזה 35.85 מטר מפני הים. ההבדל בין 36.5 לעומת 35.85. אז תדעו להפריד בין גובה אבסולוטי לבין גובה מפני הים. אוקיי. למה? כי זה יעזור לנו כדי למצוא גבהים. כמו שכאן, איך ידעתי שזה 88 סנטימטרים, עשיתי, גם באקסל רואים את זה, שזה בעצם זה פחות זה. אוקיי? גם באקסל רואים את זה, כך בניתי את הנוסחה, עשיתי בעצם, כך, גובה חפירה, אז אפילו רשמתי לכם כאן, מפלס לאחר חישוף פחות מפלס תכנון סופי, זאת אומרת, מפלס לאחר חישוף פחות מפלס תכנון סופי. השטח אזור חפירה, אז איך מצאתי את זה? גם, פשוט מאוד. מכיוון, לזה למה אמרתי שהמגרש בחפירה, שהוא כל כולו בחפירה, זה המגרש הכי פשוט, אני פשוט עושה קונטור לכל המגרש, קליק ימני, פרופרטיז, למרות כל המספרים המפחידים, חשוב שתפעילו היגיון יותר מתמיד הפעם מה המספר הזה מייצג. אז מה שאנחנו רואים כאן, זה בעצם 1,034 מטר מרובע. אנחנו פשוט רואים כאן מספרים במילימטרים, אז תדעו להפריד. הפעם זה 4 הספרות הראשונות, 1,034 מטר מרובע. אוקיי? גם תמיד תבדקו את עצמכם. איך אתם בודקים את עצמכם? אתם לוקחים דימנשן, עושים דימנשן לכאן, רואה שזה 32 מטר, עושה עוד דימנשן לכאן, רואה שזה 31 מטר, אז התוצאה 1,034 מטר מרובע, וגם ביקשתי לרשום את זה, וגם זה שזה מגרש בחפירה, אז התוצאה 1,034 מטר מרובע, ברור לי שזה הגיוני. אוקיי. 1,034 מטר מרובע, אז עכשיו זה פשוט. השטח כפול הגובה חפירה, ייתן לי סך הכל מטר קוב חפירה. אוקיי? זה כמובן היה צריך להיות 88. עכשיו, איך אני יודע שהמגרש הוא כל כולו בחפירה? שימו לב, רשמתי לכם, וזה הכי חשוב. זה הכי חשוב. לפני שאתם מתחילים בכלל. לזהות מה המגרש, כי זה משפיע על כל ההיגיון כאן. איך אני יודע שהמגרש בחפירה? פשוט מאוד. אם הנקודה הנמוכה במגרש גבוהה ממפלס תכנון סופי. מה הכוונה? אוקיי. אם הנקודה הכי נמוכה במגרש, שבמקרה שלנו זאת הנקודה הזו, 36.5, גבוהה ממפלס תכנון סופי, 35.85. תראו, אם הנקודה הכי נמוכה במגרש, גבוהה ממפלס תכנון סופי, זאת אומרת, אפילו בנקודה הכי נמוכה, אני צריך לחפור כדי להגיע ליעד שלי, אזי ברור שכל המגרש גם בחפירה. זה בעצם מה שהמשפט אומר. אוקיי, אז ראינו את המגרש הכי קל להבנה, שזה מגרש שהוא כל כולו בחפירה.
אוקיי, מגרש שהוא במילוי. שימו לב, אני מדלג על מספר 2, אני עובר למגרש מספר 3, מגרש במילוי, כי מספר 2 זה המגרש הכי מורכב. מגרש הוא גם וגם. מגרש במילוי, איך אני מזהה מגרש שהוא כל כולו במילוי? שימו לב, אם הנקודה הגבוהה במגרש נמוכה ממפלס תכנון סופי, אותו היגיון, רק הפוך. אז בואו נראה. אם הנקודה הכי גבוהה במגרש, זאת אומרת 38.55, זאת הנקודה הכי גבוהה הפעם במגרש 3, זאת הנקודה הכי גבוהה. אם היא יותר נמוכה מהמפלס תכנון סופי, שזה היעד שלי, לשם אני רוצה לחפור או למלא את כל המגרש, לא מבנה, את כל המגרש. מה זה אומר? זה אומר שאפילו בנקודה הכי גבוהה, אני צריך למלא כדי להגיע למפלס תכנון סופי, אזי כל המגרש במילוי. פשוט. בואו נראה. אותו דבר בדיוק. עושה 4 נקודות גובה, הנה 1. אני אדגים לכם פה עם הזום. 1, 2, 3, 4. עושה ממוצע. גם כשהמגרש במילוי, אני עושה חיסוף 20 סנטימטר, מעיף את הזבל. למה? אתם לא רוצים למלא על זבל, נכון? מוריד 20 סנטימטר חיסוף, מציין מה ה-0,0 במגרש הזה, מציין מה המפלס תכנון סופי, ששימו לב, הוא לא משנה אף פעם. כי זה אותו בית. לכן תמיד אני יורד 65 סנטימטרים מה-0,0. הפעם שימו לב למשהו מעניין. זוכרים את הנוסחה של הגובה? הנה, היא רשומה פה. מפלס חיסוף פחות תכנון, אבל הפעם, כשאני עושה מפלס חיסוף פחות מפלס תכנון, התוצאה יוצאת במינוס. לא שהמינוס מעניין אותי, אבל הוא רומז לי שאני במילוי. בגלל זה אני רוצה להשאיר את אותו הנוסחה תמיד, מפלס לאחר חיסוף פחות מפלס תכנון סופי. בואו נראה את זה, כמו שאנחנו אוהבים. הפעם, שימו לב, המפלס ממוצע קרקע טבעי יצא נמוך יותר. יותר דיוק, מה שמעניין אותנו זה המפלס לאחר חיסוף. המפלס לאחר חיסוף יצא נמוך יותר מהיעד שלנו, שזה מפלס תכנון סופי. נמוך יותר. אז אני צריך למלא. אז נכון, שימו לב, אני צריך למלא, אבל לא את כל המגרש הפעם. כשהמגרש היה בחפירה, נכון, אני מיישר הכל למפלס תכנון סופי. אבל לא כשהמגרש במילוי. כשהמגרש במילוי, אני בעצם רוצה, בואו אני אצייר לכם פה, אני רוצה למלא רק את מה שקורה מסביב למרתף ולחצר הנגלית. כן, מתחת לרצפת קומת קרקע, למה? כי זה היעד שלי, אני רוצה להגיע עד התחתית של הארגזים, אז אני כן רוצה למלא מתחת לרצפה של קומת קרקע. אבל אני לא רוצה למלא באזור של המרתף, ובאזור של החצר האנגלית, הפוך! אני עוד אצטרך לחפור שם, שתכף נדבר על החפירה למרתף. אז זה למה המגרש במילוי קצת יותר קשה ממגרש בחפירה, כי יש כאן מה שנקרא, יש לנו איזשהו תעלול. אנחנו צריכים להפחית משטח המגרש את שטח המרתף והחצר האנגלית, וזה השטח למילוי. אז בואו נראה איך עושים את זה. אוקיי, אז יש לי הנה המגרש במילוי, אז עצרנו פה. אז הגענו למסקנה שהמילוי הוא 0.62 מטר.
אז, שטח, אני צריך למדוד, ואני תכף נראה לכם, יש לכם בעצם שתי דרכים למדוד את שטח המרתף והחצר האנגלית. או לקחת, אתם יודעים מה? בואו נתעכב על זה שנייה. הבנו שאנחנו צריכים להוריד משטח המגרש את שטח המרתף והחצר האנגלית, שזה מה שעשיתי כאן למעשה. אבל, ואז פשוט מאוד אני מוריד משטח המגרש את שטח המרתף והחצר האנגלית, וזה בעצם השטח למילוי. ואת השטח למילוי אני מכפיל בגובה של מילוי, שזה זה, ואז יוצא לי סך הכל מטר קוב מילוי. אז הבנו איך מבצעים שטח של מילוי, אבל אני רוצה שנייה, בואו נדייק שנייה מה זה שטח המרתף והחצר האנגלית. נדבר על זה בשנייה. שימו לב. לפי המפרט הכללי, איך אנחנו חופרים, תכף נגיע לחפירה למרתפים, אבל מכיוון שפה אני צריך להפחית את שטח המרתף והחצר האנגלית, אני צריך בכל זאת שנייה להתעכב על זה, למרות שתכף נדבר על זה באריכות. ככה חופרים למרתף לפי המפרט הכללי. נכון שיש לנו כאן מה שנקרא מרווחי עבודה פלוס שיפוע טבעי של הקרקע בזמן החפירות. אבל זה לא מעניין אותי. בכתב כמויות במכרז אנחנו חופרים חפירה נטו, זאת אומרת נטו הקובייה של המרתף בתוך הקרקע, ונטו הקובייה של החצר האנגלית. ממש אנחנו חופרים קוביות בתוך הקרקע. זה השטח שאני רוצה להפחית. אז תכף נדבר על זה באריכות, אבל שימו לב, הבנו מה השטח שאני רוצה להפחית, אבל שימו לב, השטח של המרתף נקבע לפי החלק הרחב ביותר שלו, זאת אומרת, למי שיש לדוגמה רפסודה ובטון רזה, אז הוא הולך לפי החלק הרחב ביותר שלו. זה דוגמה, הנה, תראו איך חפרתי את זה, ככה אני חופר במצב הזה. חצר אנגלית, בטון רזה, אז הקובייה נראית כך, לפי הבטון רזה, הוא זה שיקבע לי את השטח. יש כמה מצבים. כך נראה חפירה למרתף כאשר יש רפסודה. כך נראית חפירה למרתף כאשר יש קורות יסוד. כך נראית חפירה למרתף כאשר אין קורות יסוד. אז תשימו לב, הפעם אני יוצא עם הבטון רזה כדי לבצע כאן רולקה, והשטח ייקבע לפי הבטון רזה והארגזים. אוקיי, כך זה ייראה. ואז את החצר האנגלית, זאת הקובייה של החפירה לחצר האנגלית. כך תראה החפירה למרתף, כאשר יש עמודי יסוד. לחלקכם יש עמודי יסוד, זאת אומרת, יש לי כלונסאות, ויש עוד כלונס כאן, שממנו אני מצמיח עמוד יסוד, שמגיע עד הקורה של רצפה בקומת קרקע. במקרה הזה, כל זה ייחשב כחפירה למרתף. למה? כי קבלן, הוא לא יחפור את האזור הזה, ואז יחפור את האזור הזה, ויהיה פה איזושהי גבעה מצחיקה. לא, זה לא עובד ככה. הוא יצטרך בלית ברירה לחפור את כל זה. ולכן, כך נראית החפירה למרתף במצב הזה. ומצב אחד האחרון, כך נראית חפירה למרתף כשיש יסודות בודדים. אז פשוט מאוד, שוב פעם הולכים לפי החלק הרחב ביותר של אותו אלמנט, אז גם פה זה פשוט קוביות שנראות בצורה הבאה. אוקיי, אחרי שהבנו איך אנחנו מודדים, אבל מאיפה אפשר להשיג את השטח הזה במבט על, זאת אומרת במטר מרובע, איך אני משיג את השטח חפירה. אז או שאתם לוקחים את המטר מרובע, עכשיו תלוי, אז אמרנו, למי שאין קורות יסוד, זאת אומרת שהבטון הזה שלו בולט מהרצפה של המרתף כדי לבצע שם רולקה, אז הוא יכול לקחת את השטח של הבטון רזה מהכתב כמויות שלו, של המרתף בלבד, כן? למי
יש קורות יסוד, אז אני מזכיר למי שיש קורות יסוד, הוא לא יכול לקחת את השטח של הבטון הזה, כי הוא הולך לפי החפירה, הוא הולך לפי המטר מרובע של רצפת המרתף. אז הפעם הוא לוקח את המטר מרובע של רצפת המרתף. יש עוד דרכים, אתם יכולים פשוט לעשות פוליליין עם אופסט וכך, ואז לעשות קליק ימני, properties, area, ואז למצוא את המטר מרובע פשוט כך. כמו שאני עשיתי פה דרך אגב, לשיקולכם. כך או כך צריך לציין את זה. לציין את המטר מרובע של כל דבר. אוקיי, אז אחרי שהבנו מגרש במילוי, עכשיו אנחנו עוברים למגרש משולב. איך אנחנו מטפלים במגרש משולב? בואו נראה. קודם כל, איך אנחנו מזהים האם המגרש הוא משולב? אז בואו ננסה להיזכר קודם כל במשפטי מחץ, אני קורא לזה שלנו. מגרש וחפירה, אמרנו, אם הנקודה הכי נמוכה במגרש, גבוהה ממפלס תכנון סופי. מגרש במילוי, איך אני מזהה? אם הנקודה הכי גבוהה במגרש, נמוכה ממפלס תכנון סופי. שני אלו ברורים. אבל מה קורה אם זה לא זה ולא זה? זאת אומרת, המפלס תכנון סופי נמצא יותר נמוך מהנקודה הכי גבוהה, אך גבוה מהנקודה הכי נמוכה. זה אומר שהמגרש משולב, זאת אומרת, יש חלק במילוי ויש חלק בחפירה. אם הפעם נעשה ממוצע של 4 פינות, אנחנו נקבל פשוט משהו מוזר ולא יעיל ולא נכון. הדבר שאנחנו נצטרך לעשות זה פשוט מאוד לחלק את המגרש הזה לשניים. ואז כל אזור מתנהג כמו מגרש בחפירה ומגרש במילוי. ואז זה פשוט, כי אנחנו כבר מכירים את הדרך. אז הקושי העיקרי כאן הוא פשוט לזהות איך נראה, איך מחלקים את המגרש נכון לאזור חפירה ולאזור מילוי. ברגע שנבין איך אנחנו מחלקים, השאר ידוע לנו. אז בואו נראה זאת. אמרנו תראו, הנה עשיתי פה חתך. הנה, כך פחות או יותר נראה המגרש כרגע. אתם רואים, האדמה פה נמוכה והאדמה פה גבוהה, אבל איפשהו היא חתכה את המפלס תכנון סופי באמצע. אז מה המסקנה העיקרית מכאן? הנה, רואים, זה המפלס תכנון סופי, איפשהו היא חתכה אותו באמצע. זאת אומרת שהנקודה הזאת נקבעה על ידי מפלס תכנון סופי. כי זה הרי היעד שלנו, זה המישור שאנחנו שואפים אליו. אז אם זה כך, יש מסקנה אחת, שהמפלס תכנון סופי הוא בעצם הקו שחותך את המגרש הזה, לאזור חפירה ולאזור מילוי. זאת אומרת שבכל נקודה שהקרקע גבוהה מהמפלס תכנון סופי, זה אומר שהאזור הזה הוא בחפירה. ובכל נקודה שהקרקע הטבעית נמוכה מהמפלס תכנון סופי, זה אומר שהקרקע הזאת במילוי. אז פשוט מאוד, איך אני מצייר את הקו שחותך, שנקרא לו קו הפרדה בין מילוי לחפירה? אתם יודעים מה? אני אפילו ממליץ לכם לרשום את זה. קו הפרדה בין מילוי לחפירה על הקו הזה. איך אני יודע? פשוט מאוד. הקו הפרדה הזה הוא שווה בגובהו למפלס תכנון סופי. 37.35 במגרש הזה. שימו לב, תמיד בכל מגרש בדרך כלל ה-0,0 משתנה. במגרש מספר 2 אצלי, ה-0,0 הוא 38, אז תכנון סופי הוא 37.35. אז איך אני מסרט את הקו הזה? אוקיי, בואו נראה. אם הקו גובה הזה הוא 37.5 והקו גובה הזה הוא 37, אז 37.35
זה יותר קרוב, בוא נגיד, לקו הזה מאשר לקו הזה, אז בחרתי לצייר אותו בערך כך. יכולתי גם לעשות את זה יותר מדויק, נגיד לעשות כך ואולי קצת כך, אז זה יותר מדויק, אבל בסדר. 37.35, אז הנה הקו הזה. אז כמובן שלכל אורך הקו הזה, כל נקודה היא בגובה 37.35, כמו מפלס תכנון סופי. אז בפינה הזאת 37.35 ובפינה הזאת 37.35. שימו לב שהפעם נוצר לי משולש, אזור שהוא משולש. עכשיו כל האזור הזה יהיה במילוי, כי כל האזור הזה, הגובה שלו הוא נמוך ממפלס תכנון סופי, מהנקודות האלו. וכל האזור הזה עכשיו יהיה בחפירה, כי כל נקודה כאן גבוהה ממפלס תכנון סופי. אז מה בעצם אנחנו רואים כאן? יש לנו כאן אזור שהוא משולש. עכשיו, אם זה משולש, אנחנו ניקח 3 פינות ולהם נעשה ממוצע. כל צורה שהיא יותר מ4 פינות, ניקח במקסימום 4 פינות, כי תחשבו על זה, אם אתם לוקחים יותר מ4 פינות, נגיד, נוצר לי כאן טרפז, אם הייתי לוקח 1, 2, 3, 4, 5, אז הייתי הורס את הממוצע, למה? הייתי לוקח את הממוצע יותר קרוב לאזור הזה, אז לא. מקסימום 4 נקודות. זאת אומרת, לא משנה אם יצא לכם מחומש, טרפז, לא יודע מה, מקסימום 4 פינות, אבל משולש 3 פינות. כי זה הממוצע היותר נכון. אוקיי, בואו נראה. אז הפעם אני עושה ממוצע ל3 פינות באזור המילוי ו4 פינות לטרפז הזה, ואפשר לראות את זה באקסל שתכף נגיע אליו, אבל אני מבחינתי, כמובן שהאזור במילוי, זוכרים את הכלל, אני לא רוצה למלא את האזור של המרתף, אבל הפעם רק חלק מהמרתף ומהחצר הנגלית נפלו באזור של המילוי. לכן, הנה, הדגשתי אותם באמצעות פוליליין, קליק ימני, אריה וכו'. אז הנה, כך זה נראה. אז לזכור, עכשיו הכל מתנהג כרגיל. האזור הזה מתנהג כמו מגרש במילוי, והאזור הזה מתנהג כמו מגרש בחפירה. אז למעשה עכשיו אין לי מה לחדש לכם. הכל מתנהג כרגיל. הקושי העיקרי כאן היה בעצם להבין איך אני חותך את המגרש הזה לשניים. אוקיי? שימו לב, זה פשוט מגרש 2 מתנהג כמו 2 מגרשים שונים, מגרש בחפירה ומגרש במילוי. הכל אותו דבר כמו מקודם. אז הראיתי כאן איזושהי סקיצה של איך הגעתי למפלס תכנון סופי, שזה בעצם מתקשר להוכחה הזאת, שגם את זה בחרתי להראות, את זה אתם חייבים להראות, זה רק אם בא לכם. וזהו, זאת הייתה המשימה הראשונה, להבין איך אנחנו חופרים או ממלאים למפלס תכנון סופי. זאת דרך אגב נקראת חפירה כללית. הנושא הבא הוא חפירה, או מצב מאוד נדיר, מילוי, למרתפים. אז בואו נראה איך מטפלים בזה. טוב, אנחנו ממשיכים לנושא הבא. דרך אגב, שימו לב שחילקתי לכם כאן המשימות, משימה אחת, אנחנו עדיין במשימה 2. אוקיי, 2 זה משימת אקסל, אבל משהו שחשוב לי להבהיר. בואו נעבור שנייה. משימה אחת זה באמת להכין את הסקיצה הזאת עם כל מה שצריך להיות מצוין בה. משימה 2 זה להכין את הטבלת אקסל. משימה 3, תכף נדבר עליי, פחות חשובה למה שאני רוצה להגיד כרגע. משימה 4 זה החתך. אוקיי, משימה 4. עכשיו, למה אני מדבר על זה עכשיו? פשוט מאוד, זה לא בדיוק, שלא תבינו שצריך לעשות בדיוק לפי הסדר, דווקא אני חושב שצריך לעשות דברים במקביל. זאת אומרת, במקביל לעבוד על החתך,
אני אחלק לכם מן הסתם את ה-PDF הזה, שתוכלו לראות איך צריך להכין את החתך כמו שצריך, כי כשאתם עובדים במקביל יותר קל לכם להתמצא ולהבין יותר לעומק מה שאתם עושים, ולא שלא עושים גם טעויות, כי בחתך במבט צד, לפעמים זה יותר מובן מה קורה בכל רגע נתון. אוקיי, אז זה מה שרציתי להגיד, לנסות לעבוד במקביל, זאת אומרת על משימה 1, 2 ו-4 לעבוד במקביל. משימה 3 תכף נגיע אליה, וגם משימה 5 ואחרונה שקשורה לעבודת עפר. אוקיי, אנחנו ממשיכים לחפירה למרתפים. אז עד עכשיו טיפלנו בחפירה כללית, שזה בעצם חפירה למפלס תכנון סופי, או מילוי לתכנון סופי. עכשיו אנחנו צריכים לטפל במרתפים. אז בואו נראה מה בדיוק קורה כאן. אז קודם כל הסברתי מקודם את כל הסיטואציות של איך חופרים למרתף, איך חופרים למרתף כשיש קורות יסוד, איך חופרים למרתף כשאין קורות יסוד, איך חופרים למרתף כשיש עמודי יסוד. כשאני אומר איך חופרים למרתף, הכוונה איזה שטח חפירה למרתף. איך חופרים למרתף כאשר יש יסודות בודדים. איך חופרים למרתף כאשר יש רפסודה. אוקיי, אז הפעם לפי הבטון הזה, כי הוא בולט מהרפסודה והרפסודה הוא בולטת מהקירות תומכים, אז כל השטח נמדד לפי הבטון הזה. אוקיי, אז אחרי שהבנו את השטח שאני רוצה לחפור, עכשיו צריכים להבין מה הגובה חפירה שלי. אז בואו ננסה להבין. קודם כל, עוד הפעם זה קשור בין היתר, האם המגרש בחפירה, האם המגרש במילוי, או האם המגרש משולב. אז כמו מקודם, נתחיל במגרש בחפירה, אחרי זה מגרש במילוי, ואחרי זה נעבור למגרש לכאורה מורכב יותר, מגרש משולב, למרות ששוב פעם, תמיד תזכרו, הקושי היחידי במגרש משולב זה רק להבין איפה חותכים אותו, אחרי זה זה פשוט מתנהג כמו שני מגרשים שונים, עם שני מבנים שונים, בכל חלק כמובן. אוקיי. שני מבנים שונים, כי חתכנו את המבנה הרי. לפעמים הקו הפרדה לא נופל על המבנה, אבל אם הוא נפל על המבנה, אז זה כאילו כמו שני מבנים שונים, כי השטח משתנה וכו'. אז בואו נזכר במגרש בחפירה. אז מה קרה במגרש בחפירה? הקרקע הייתה גבוהה ממפלס תכנון סופי, אבל אישרנו הכל למפלס תכנון סופי, זה מה שעשינו לפני רגע, בחפירה הכללית. חפירה כללית, תמיד תזכרו, חפירה כללית, פשוט שתזכרו את המילה הזאת, כי בתכף שיעור הבא כשנגיע נזין הכל בכתב כמויות, הסעיף נקרא חפירה כללית. החפירה כללית, הכוונה, מבחינת הפרויקט גמר שלנו, זה החפירה לתכנון סופי. ויש עוד סעיף אחר שנקרא חפירה למרתפים. שיעור הבא אני יותר אעמוד על ההבדלים מבחינת מחירים וסעיפים ודברים כאלו, הפעם אני רוצה נטו שנתמקד בחישוב עצמו. אוקיי, אז חפרנו, בהתחלה עשינו חיסוף, הורדנו 20 סנטימטר, אחרי זה חפרנו ואישרנו את כל המגרש למפלס תכנון סופי. עכשיו נשאר לחפור את המרתף ואת החצר האנגלית. אוקיי, אז קודם כל, כמו שאמרנו מקודם, מפלס תכנון סופי זה היה היעד שלנו. הפעם היעד שלנו זה התחתית חפירה למרתף. מה זו תחתית חפירה למרתף? התחתית של הארגזים. למי שיש רפסודה, אז התחתית של הבטון רזה. למי שיש יסודות בודדים, אז זה משתנה. איפה זה? גם התחתית של הבטון רזה, ואז יש חפירה נפרדת ליסוד בודד. זה סעיף אחר, גם שיעור הבא. אוקיי. אז אחרי שהבנו את זה, סבבה, אני הבנתי בתיאוריה שזה התחתית של הארגזים בדוגמה הזו. איך אני מוצא את הגובה? אז כמו שעשינו במפלס תכנון סופי, שפשוט ספרנו, מדדנו ליתר דיוק, את הגבהים כאן, מ-0,0 עד הארגזים, גם כאן אנחנו נמדוד את הגבהים מ-0,0 עד התחתית של הארגזים כאן, אבל הפעם יש לי קיצור דרך, למה? כי זה נתון לי. הגובה של הפני ריצוף של המרתף. אז, מינוס 3.15, ביחס ל-0,0 כמובן. מינוס 3.15, פחות 5, יש לי את זה פה, פחות 15, פחות 25, פחות 5, פחות 20,
כל זה ביחד. יצא לי מינוס 3.80. ביחס ל-0,0. אז אם ה-0,0 הוא 36.5, פחות 3.80, תראו את זה, פחות 3.80, אז מינוס 3.8 מ-0,0 יהיה שווה פלוס 32.7 מטר מפני הים. תמיד תזכרו, אנחנו צריכים גם את הגובה האבסולוטי וגם את הגובה מפני הים. תפרידו, זה נראה שונה, אבל זה מייצג את אותה נקודה. אבל חשוב. למה עכשיו זה חשוב? תכף תראו את האקסל ואז תבינו. אוקיי, בואו נחזור לאקסל ונראה איך נראית החפירה למרתפים. אז הנה, טבלה חדשה לחלוטין, חפירה למרתפים. בתוך משימה 2 חילקתי את זה לכמה משימות שונות. בהתחלה התחלנו עם חפירה כללית, 1, 2, 3 ואז 4, תכף ניגע בהם. אז חפירה מילוי למרתפים, אז קודם כל המגרש הוא בחפירה. חשוב מאוד להבין את זה, כי תכף תראו שהחפירה למרתף היא שונה כשהמגרש במילוי. מורכב, אבל תכף נבהיר את העניין הזה. הפעם המגרש בחפירה, אז איך עוברים למרתף כשהמגרש בחפירה? אז המגרש היה בחפירה, מן הסתם, גם המרתף יהיה בחפירה. אז המרתף בחפירה. מפלס ה-0,0, איפה שלא רלוונטי, מחקתי, תכף תבינו למה זה לא רלוונטי, כי זה קשור למילוי העמודה הזאת. 0,0, מפלס תכנון סופי, גילינו את זה מקודם, מפלס תחתית חפירה למרתף. איך מצאתי את זה? פשוט מאוד. עשיתי הדבר הבא. 0,0 פחות 3.8, כבר הוכחנו את זה, והנה הוכחתי את זה שוב פעם כאן. הנה תראו כאן, רגע, איפה הזום הזה? הנה, הוכחתי את זה כאן. כמו שעשיתי הוכחה למפלס תכנון סופי, עשיתי גם למרתף הפעם. מדהים, בואו נתקדם. אז ככה הגעתי לזה. אוקיי. אני אבטל את הזום. בסדר גמור. אז 0,0 פחות 3.8, הגעתי למפלס תחתית חפירה למרתף. למה תמיד חשוב לציין את הגובה מפני הים? פשוט מאוד, עכשיו תראו. מה תכלס עכשיו הגובה חפירה למרתף? מה הגובה שאני חופר? הבנתי מה גובה תחתית חפירה מפני הים. מה הגובה חפירה נטו עכשיו? אז, תכנון סופי, פחות מפלס תחתית חפירה למרתף. זה למה חשוב לעבוד על החתך במקביל. בואו נראה את זה בעין עכשיו. הנה. ממפלס תכנון סופי עד מפלס תחתית חפירה למרתף. אז אם אני עושה 35.85 פחות 32.7, אני אקבל את ההפרש ביניהם, שזה 3.15. זה הגובה חפירה למרתף. אז להפריד, 3.8 זה עשינו כדי להבין מה הגובה כאן מפני הים, אבל 3.15 זה בתכלס הגובה. זה הגובה חפירה למרתף. למה? כי בהתחלה השארנו למפלס תכנון סופי, זאת אומרת אני מתחיל לחפור מכאן. ואני רוצה להגיע לכאן. אז זה פחות זה, ייתן לי את ההפרש, 3.15. אוקיי, מושלם. 3.15 כפול השטח חפירה למרתף. אז עוד הפעם, או שאתם עושים ממבט על הטופוגרפיה עצמה, כמו שאמרתי מקודם, לעשות קונטור בפוליליין, קליק ימני, פרופרטיז, אריה, או לקחת פשוט את השטח, כל פעם, כל אחד ולפי ההיגיון אצלו, בטון רזה או הרצפה וכו'. אז שטח כפול גובה, נתן לי סך הכל מטר קוב. מגרש הוא במילוי. מגרש הוא במילוי, קודם כל, לפני שאני ממשיך, כמו שראיתם, כמו מקודם, עוד הפעם בחרתי כאן להראות את החתך באקסל עצמו, אני ממליץ, אבל זה הדבר היחידי שהוא לא חובה בכל המשימה 2 הזאת שהראיתי כאן, אני ממליץ לכם להראות, תחשבו גם על היום של ההגנה, מול העיניים שלכם, אני ממליץ. אוקיי. בואו נחזור לאוטוקאד. עכשיו מגרש במילוי. נקפוץ למגרש 3, כי מגרש 2 הוא משולב. מגרש 3, מגרש במילוי.
זוכרים למה במילוי? כי המפלס אחרי חישוף של הקרקע יצא יותר נמוך ממפלס תכנון סופי, שאליו אני רוצה ליישר. זאת אומרת, המגרש במילוי, אבל הפעם אין לי מה לחפור למרתף ממפלס תכנון סופי כמו מקודם, כי האדמה נמצאת כאן. האדמה הטבעית נמצאת כאן. אין שום היגיון בעולם שאני קודם כל אמלא, ואז אחפור. מה, השתגעתי? מה פתאום? אני חופר הפעם, בגלל שהמגרש במילוי, זאת אומרת, הקרקע הטבעית אחרי חישוף נמצאת מתחת ליעד שלי, שזה תכנון סופי. אז אני רוצה לחפור מאיפה שהאדמה נמצאת בפועל, מה זה אומר? ממפלס פני חישוף עד תחתית חפירה למרתף. חמש שניות לעכל. אין לנו זמן. אוקיי, מפלס מפני חישוף עד מפלס תחתית חפירה למרתף, הפעם זה הגובה חפירה. דרך אגב, אני אגיד לכם טריק, איך אתם יודעים שאתם לא עשיתם איזושהי טעות? תמיד הגובה חפירה למרתף, כשהמגרש בחפירה, יצא יותר גדול מגובה חפירה למרתף, כשהמגרש במילוי. למה? כי כשהמגרש במילוי, אני מתחיל לחפור מפני חישוף, שהוא נמצא יותר נמוך מתכנון סופי, וכשהמגרש בחפירה, אני מתחיל לחפור למרתף ממפלס תכנון סופי. אוקיי, קדימה. ואנחנו חוזרים לאקסל. אז הפעם המגרש במילוי, אבל המרתף עדיין בחפירה. זה מאוד נדיר שיצא לכם שהמרתף עצמו במילוי. מתי המרתף עצמו צריך למלא? מה הכוונה? צריך למלא כדי להגיע לתחתית של המרתף. זה אומר שהמפלס ממוצע קרקע טבעי יותר נמוך מהבטון רזה ומהארגזים שמתחת לרצפת המרתף, סופר נדיר, לא נראה לי שניתקל בזה, אבל זאת הייתה כוונת המשורר, שבמקרה זה אני הפעם, שמה הכוונה? המרתף בחפירה. אבל לא יודע, יכול להיות יקרה איזה משהו מתישהו, לא יודע, אז בכל זאת בחרתי לציין. אז המרתף בחפירה, כשהמגרש במילוי. אוקיי, מפלס, עכשיו בחרתי את זה. לציין כאן, ואת התכנון סופי בחרתי לא לציין. למה? כי אמרנו, זה משתנה. הפעם הגובה חפירה למרתף, זה ממפלס פני חישוף, איפה שהאדמה נמצאת בפועל אחרי חישוף, ולא מתכנון סופי. לכן לא הצגתי תכנון סופי, כי הוא מיותר בשורה הזאת. אוקיי, אז מפלס תחתית חפירה למרתף, זה אותו בית, אז עוד הפעם זה 0,0 פחות של 3.8, אבל הגובה חפירה למרתף זה הפעם מפלס פני חישוף, ולא תכנון סופי. מפלס פני חישוף פחות מפלס תחתית חפירה למרתף ייתן לי את הגובה 2.52. מי שרוצה אחרי זה יחזור ל... טוב, בוא נראה לכם. הנה, 252. אז גובה כפול שטח המרתף, זה אותו בית, אז זה אותו שטח מרתף מן הסתם. יצא לי מטר קוב. מה? מילוי. מטר קוב מילוי. אוקיי. מצוין. עברתי עליכם. שימו לב. בחפירה. המגרש הוא במילוי. אוקיי? יצא לי כאן סך הכל מטר קוב חפירה למרתף. הכל בחפירה כאן. אוקיי. מגרש משולב. אז עוד הפעם, אין לי מה לחדש לכם. לצאת מהפניקה של מגרש משולב. טוב, זה בסך הכל שני מגרשים שונים. והכללים כמו שלמדנו, בדיוק. אז הנה, זה האזור של המילוי. רק שהפעם שימו לב לדרמה הקטנה שקרתה כאן וכאן. כי בואו נראה מה קרה כאן. השטח חפיר, הקו הפרדה, לרגע הייתה לי איזה פעימת לב קטנה, כי חשבתי שאני לא מקליט, ודיברתי לעצמי, אבל אני רואה שהנורה דולקת מצוין. זה קרה לי פעם אחת, מאז אני בטראומה קטנה, אז אני כל הזמן מסתכל. טוב, בכל אופן, בואו נראה. הקו הפרדה חותך בעצם את המגרש עוד הפעם מבחינתכם לשני מגרשים שונים לחלוטין. יש אזור חפירה, אזור מילוי, אותם כללים, רק שהפעם הקו הפרדה חתך את המרתף
לא את החצר האנגלית, אבל יש לי חצר אנגלית אחת קטנה, מתוך 4, באזור של המילוי. אז שימו לב איך האזור הזה מתנהג. לכן, דרך אגב, אני עשיתי אותו בפוליליין בנפרד, את האזור הזה. לאזור הזה לא הייתי צריך לעשות פוליליין בנפרד, כי אני יודע כמה כל המרתף. אז לקחתי את השטח של כל המרתף פחות זה, ואז ידעתי כמה זה המרתף באזור של חפירה. אז הנה 28.4, אבל זה היה אזור להפחתה. הפעם אני צריך את ה... אבל שוב פעם, קצת מתמטיקה. איך אני יודע מה השטח הזה של המרתף, אם נתתי לכל זה ביחד עם החצר האנגלית. אז פשוט מאוד, כל זה ביחד 28.4 פחות 6.5, ייתן לי רק את השטח הזה של המרתף, משמאל לקו ההפרדה, משמע באזור של המילוי. מזכיר לכולם, למה זה משמעותי? כי פה המרתף, איך אני חופר למרתף כשהאזור במילוי, אז אמרנו מפני חיסוף, פחות מפלס תחתית חפירה למרתף, ייתן לי את ההפרש ביניהם. ואיך אני חופר למרתף כשהמגרש בחפירה, אז מפלס תכנון סופי, הפעם פה האדמה נמצאת בפועל, כי גילחנו הכל עד מפלס תכנון סופי, כי זה היה אזור חפירה. אז מפלס תכנון סופי פחות מפלס תחתית חפירה למרתף, ייתן לי את הגובה 3.15, אז תזכרו, תמיד הגובה חפירה למרתף, באזור של המילוי יצא נמוך יותר גובה חפירה למרתף כשהמגרש בחפירה. כמובן שטח כפול גובה ייתן לי עוד מטר קוב חפירה, כל החבר'ה האלה ביחד ייתנו לי 1529 מטר קוב חפירה למרתפים. חפירה לחצר אנגלית, אין לי מה להרחיב לכם כאן, זה מתנהג בדיוק כמו חפירה למרתפים, רק שבדוגמה אצלי, וגם רשמתי לכם פה בהערה, מי שיש לו חצר אנגלית בחצי גובה, אז הוא צריך לעשות פשוט עוד טבלה. למה? כי היעד שלכם משתנה, התחתית חפירה לחצר אנגלית שונה מהמרתף הפעם. אבל אם החצר האנגלית שלכם נגישה והיא באותו גובה של המרתף, תוסיפו אותה פשוט לשטח הכולל של המרתף, מבחינתכם אין לכם, אין לזה משמעות, מבחינתכם זה חלק מהמרתף בעבודות עפר. גם פה בחרתי להראות עוד סקיצה, שמראה הפעם את היעד שלנו, מפלס תחתית חפירה למרתף, אז שוב פעם, זו אותה טבלה בדיוק כמו חפירה למרתף, רק שהפעם היעד שונה, אני צריך לרדת עד למינוס 2.55, מתחת ל-0.0, וזהו. וגם הראיתי עוד הפעם הוכחה. המשימה האחרונה זה לעשות קיזוז. למה? בשיעור הבא אנחנו נלמד איך מזינים הכל כתב כמויות. עכשיו, דיברנו על זה בהתחלה, יש עניין של איך חופרים לפי המפרט הכללי, ספר הכחול. אנחנו חופרים חפירה נטו, זאת אומרת, בואו נזכר, אנחנו חופרים קוביות בתוך האדמה. כל הדבר הזה לא מעניין אותי. למה זה לא מעניין אותי? כי כל המרווחי העבודה והשיפועים והכל כלולים ב1 מטר קוב חפירה למרתף. מבחינת המחיר, אז זה לא מעניין אותי, אני חופר חפירה נטו, נטו ממש קוביות בתוך האדמה. עכשיו יש עוד משהו שאותו נלמד בשיעור הבא, כשנזין את כל הדברים האלו לכתב כמויות. יש כמה דברים שכלולים גם במחיר, גם הפינוי, שאנחנו נלמד את זה, אבל לא רק זה, אנחנו גם נלמד שעל כל מטר קוב חפירה שלי, כלול במחיר 1 מטר קוב מילוי, פלוס הידוק. אז זה מייצר לנו משהו דרמטי לחלוטין, מבחינת העלויות. כי אם מה שאמרתי זה נכון, אז זה אומר, שימו לב מה זה אומר. קודם כל עשיתי כאן טבלת קיזוז. לקחתי את כל המטר קוב חפירה. להיזהר לא להכניס לכאן את החיסוף 20 סנטימטר, כי זה זבל. זה לא קשור למילוי חוזר. לא להכניס לטבלה הזאת את החיסוף. אוי ואי ואי. יש פה חפירה למגרשים, מה שנקרא חפירה כללית. יש כאן חפירה למרתפים וחפירה לחצרות אנגליות. למי שיש בריכה אז גם בריכה. כל זה אדמה טובה.
האדמה הטובה יצא לי סך הכל 2,574, לעומת המילוי יצא לי 593. אז לפי מה שאמרתי מקודם, שעל כל מטר קוב חפירה, כלול במחיר 1 מטר קוב מילוי, תמורת מילוי חוזר באותו אתר, זה אומר, מה המסקנה כאן, אחרי זה תקראו את זה בפירוש, זה אומר שאני לא משלם כלום, אז אני לא מזין לכתב כמויות בכלל מילוי, אני לא מזין מילוי. אבל, אם לדוגמה היה יוצא לי 3,000 מטר קוב במילוי, לעומת 2,000 מטר קוב חפירה, אז הייתי צריך לשלם רק על 1,000 מטר קוב מילוי. למה? כי 2,000 חפירה מתקזז עם 2,000 מילוי, ואז נשאר לי ההפרש 1,000 מטר קוב למילוי. סופר חשוב מה שאמרתי עכשיו, לזכור את זה. זאת הייתה משימה 2, משימה מספר 3, שיטת הרשתות. לאחר אינספור דיונים בנושא, הגענו לסוג של פשרה לא כתובה, אני מול גורמים, שמגרש אחד נעשה בשיטת הרשתות. מה זה אומר שיטת הרשתות? מגרש אחד פשוט אנחנו נחלק ל9 קוביות שוות. לכל קובייה אנחנו ניתן 4 נקודות גובה. ופשוט מאוד, פה בחרתי מגרש שהוא בחפירה, זה יותר יקל קצת על הסיפור, תכף אני אסביר למה. זה אומר מגרש בחפירה, אז חילקתי ל9 קוביות שוות. אני סומך עליכם שתדעו לעשות את זה באוטוקאד, פשוט מאוד לקחת מידת רוחב, מידת גובה, ואז לדעת כמה מטר מרובע תהיה שווה כל קובייה תהיה. נתתי להם מספורים, A, B, C לכל קובייה נתתי 4 נקודות גובה, ההמשך ידוע, זה היה מגרש בחפירה, אז כל זה לא רלוונטי, המטר קוב חפירה זה מה שיצא לי, סך הכל יצא לי 877 מטר מרובע, ואז אני עושה איזשהו השוואה בין המטר קוב חפירה שיצא לי למגרש הראשון, בואו נראה אותו, בואו נזכר בו, זה בעצם זה 902.9, ובשיטת המשבצות, המטרה של שיטת הרשתות, זה פשוט מכיוון שאנחנו מחלקים את זה לאזורים יותר קטנים ואז עושים ממוצע לכל, אז זה כאילו יוצא יותר מדויק. אז פשוט מאוד, הנה ההפרשים ביניהם, זאת הנוסחה, כדי להבין כמה בעצם, מה הסטייה בין שתי השיטות, ופשוט מאוד לדעת להסביר, כי יכול להיות שישאלו בהגנה על השורה הזאת איך הגענו לזה, ולמה יש הבדל גם בין שתי השיטות האלה. פשוט מאוד, ככל שמחלקים לי יותר משבצות, אז רמת הדיוק עולה. זהו, חשבתי לכם גם פה הוראות הכנה. משימה מספר 4 זה בעצם החתך שכבר דיברנו עליו, מוזמנים לקרוא גם את זה כדי להבין יותר טוב איך לעשות את זה. ומשימה מספר 5 ואחרונה, מעבר לימי העבודה, כמו שלמדנו כבר, אז אתם לוקחים את קודם כל, חשוב מאוד שתבינו, אתם צריכים לקבל אישור מהמנחה, מה שלב א' יהיה ומה שלב ב' יהיה, זה יותר קשור להמשך לתוכנית ארגון אתר, ולגן כללי, אבל גם עכשיו יש לזה משמעות, כי יש משמעות לזמנים של מה יקרה בשלב א' ומה יקרה בשלב ב', אז קודם כל לברר את זה. ואז יש לנו כך, חילקנו את זה למספרים, כמויות, כמו שאנחנו כבר מכירים מאישורים קודמים, הספק. אז יש דף תשומות מעודכן, אז אני אחלק את זה גם. הנה, ממש בהתחלה, כל מה שקשור לעבודות עפר, זה הספקים, זאת אומרת, אנחנו מחלקים. אוקיי. אז פשוט מאוד, יש לנו את הכמות לחלק להספק, 8 שעות עבודה ביום, קיבלנו ימי ביצוע, לא לעבור את המספר 1, בסדר? כי מגרשים קטנים, נדיר שיביאו יותר מכלי עבודה אחד,
כי מה זה צוות? הפעם צוות זה שופל, זה מחפרון ומיני מחפרון או דברים כאלו. אין יותר מצוות אחד, זה מגרשים קטנים כאלו, הם לא הצליחו לעבוד ביחד בכלל. סך הכל ימי ביצוע, סוכם אותם, וזה מה שייכנס לגאנט, כי בגאנט נכנסים ימים מלאים, אז קודם כל סוכם את זה, ואז מעגל כלפי מעלה. העניין של ההיגיון כאן בשלב א', זה שקודם כל אני חושף את כל, מה זה שלב א'? שלב ב', קודם כל מבצעים חלק מהמגרשים, ובשלב מאוחר יותר מבצעים את שאר המגרשים, מה שנקרא שלב ב'. למה עושים את זה? נדבר על זה בשיעורים הבאים. אבל מה שחשוב לנו להבין מבחינת העבודות עפר, מה השוני כאן? פשוט מאוד, שימו לב, בשלב א', אני עושה חישוף לכל המגרשים, ואני עושה חפירה כללית או מילוי לכל המגרשים. אבל רק בשלב ב' אני אחפור את המרתפים של שלב ב'. זאת אומרת, בשלב א' אני עושה הכל, חישוף לכל המגרשים, חפירה או מילוי כללי לכל המגרשים, אבל אני חופר את המרתפים רק של שלב א'. ובשלב ב' הכל כבר מוכן חוץ מהמרתפים של שלב ב'. אתן לכם רמז, סקופ, למה זה? כי פשוט מאוד, אני לא רוצה להיתקע עם בורות של מרתפים, ששייכים בכלל לשלב ב', בזמן שאני בשלב א', סכנה בטיחותית, קשמים שימלאו לי שם, לא רוצה להתעסק עם זה בקיצור, זאת הסיבה. אז ככה עושים את זה. אז שוב פעם, חילקתי את המשימות ל-1, 2, 3, 4, 5, מוזמנים לעקוב. רבותיי, כמו תמיד, היה לי העונג, עלו והצליחו.